לילה טוב, לילי. כתבה ריקי זקן. לילי הולכת לישון. לילי סוגרת חלון. לילה טוב, לילי. לוחש בלון. וקובייה מתגלגלת. לילה טוב, לילי לוחשת. לילה טוב גם לדובון, השוכב קרוב ליד לילי, ממש קרוב. אשמור עליך, דובון, כעת אתה יכול לישון. מכסה לילי את הדובון, מחבקת. לילה טוב, לילי לוחשת. לילי הולכת לישון. לילי סיימה את היום. וגחלילית אצלה בחדר, יושבת על שעון. זוחלת אל לילי אל תוך החלום. ונשיקה לה בצבע צהוב לגחלילית. במיוחד בשביל לילי.